אני מבקש מנוני להתייחס לעניין. תראו, כאיש ציבור, אני מכיר את המכתבים העלומים האלה שמגיעים אליך. זה מעשה פחדני, שמישהו מעביר לך אינפורמציה ואפילו לא מוכן לחתום על מכתב כזה. אני כדרכי, אגב, כל מכתב שמגיע אליי בעילום שם אני גורס. הוא לא שווה התייחסות. כך גם המכתב הזה. הגענו, אני מסכים עם חבריי פה, שאמרו שאנחנו ירדנו באמת לשפל המדרגה ברמה. מי שקרא את המכתב הזה, הוא מכתב שהוא בהחלט, אני מצטרף לתיאורים של אבי, שרק שמישהו הזוי או לוקה בנפשו, יכול להגיע למחוזות שהמכתב הזה הגיע. המכתב הזה ממוען למשטרת ישראל, אני לא בדקתי, אבל חברי אבי שבדק אומר שהוא לא הגיע לשם, איש לא חוקר את זה, ולכן אני חושב שאנחנו עוסקים פשוט באיזושהי פנטזיה שמישהו העיף לאוויר, וזה לא ראוי להתייחסות מעבר לזה. תודה רבה.